עכשיו אנחנו רוצים לעבור אלייך, הדס גרינברג, כתבתנו, את נמצאת בתחנה הארצית של מגן דוד אדום. סיכום שלהם, של הלילה הדרמטי הזה. נכון, יאיר, כן, אנחנו נמצאים במרכז השליטה הארצי של מגן דוד אדום, אחרי לילה, אפשר לומר, עם דריכות רבה, אולי הכי גדולה מאז תחילת מלחמת חרבות ברזל. אם אנחנו רגע עושים איזשהו סיכום, אפשר לומר סיכום בליינים או סיכום ללילה הזה, אז נכון שבמהלך הלילה שמענו על פציעתה קשה, באורח קשה של ילדה בת שבע מהפזורה הבדואית. צריך להדגיש, יאיר, שעדיין בוחנים האם היא נפגעה מרסיס שקשור לעירותים שראינו בשעות הלילה גם בפזורה הבדואית, או לחילופין ממקור אחר, ככה שזה לא בטוח שזה קשור לשיגורים שהיו הלילה לישראל. זה עדיין נמצא בבדיקה ובחקירה, וכאן במגן דוד ובכלל ברחבי הארץ נמצאים בכוננות צי. איתי נמצא דובר מגן דוד אדום זקי אלר. שלום זקי. שלום, בוקר טוב. תעשה לנו ככה מבחינתכם, קודם כל באמת סיכום של הלילה על זה, נפגעי חרדה, נפגעים אחרים. כן, הלילה במהלך האזעקות אנחנו, הצוותים שלנו יצאו לסרוק במספר זירות שבהם התקבלו דיווחים. לשמחתנו באף אחד מהזירות האלה לא היו לא נפילות ולא נפגעים, אבל טיפלנו ב-32 אנשים שחלקם נפלו ונחבלו בדרך למרחב המוגן וחלקם לקו בהתקפי חרדה. כל ה-32 האלה טופלו בזמן, וחלקם פונו גם להמשך טיפול בבית החולים. זה בעיקר אנשים ששמעו את האזעקות בדרום או בצפון, אם אתה ממקד אותנו קצת לאזורים? בכל המקומות שבהם היו האזעקות, זה היה ממש פרוס לכל המקומות שבהם היו האזעקות, משם קיבלנו את הקריאות. כפי שציינת בהתחלה, הייתה גם קריאה אחת שקיבלנו בנגב סמוך לערד, רכב פרטי שהגיע עם ילדה כבת שבע כשהיא סובלת מחבלת ראש קשה מאוד. הצוותים שלנו העבירו אותה מהרכב הפרטי לניידת טיפול נמרץ ופינו אותה לבית החולים סורוקה כשהיא במצב קשה. וכפי שציינת, נבדק האם מדובר בפגיעה כתוצאה מרסיסי עירות או ממשהו אחר. ומעבר לזה, אנחנו עדיין בכוננות C, ואנחנו... תתאר לי באמת מה זה אומר הכוננות C מבחינתכם במד"א. זה אומר, נכון לעכשיו, מגן דוד אדום יש 30,000 מתנדבים. כלל האמבולנסים במגן דוד אדום עכשיו מאוישים על ידי צוותים שמוכנים, חלקם עם האמבולנסים בבתים, חלקם בתחנות. התחנות מתוגברות בצוותים נוספים. וקווי החירום 101 מתוגברים, כך שאנחנו נמצאים ממש בכוננות C. ועל אף העובדה שלפחות בשלב הזה יש ככה דיווחים אולי שהמתקפה האיראנית בינתיים הסתיימה, אבל גם דובר צה"ל ציין שזה לא מאחורינו, מבחינתכם אתם עדיין ממשיכים בכוננות C עד ש... ועד שתהיה הערכת מצב נוספת, ואז נראה. אנחנו, האמת היא שכבר מהשביעי לאוקטובר נמצאים במגן דוד אדום בכוננות מיוחדת. היום זו כוננות עלתה לרמה הגבוהה ביותר, אבל זה משתנה לפי הצורך. תאר לי קצת את הלילה הזה כאן. נכון, אתם יודעים כבר מה זה להיות בכוננות C. עברנו לא מעט כאן במדינת ישראל, אבל אירוע כזה של ירי מאיראן הוא משהו היסטורי שטרם חווינו כמו שהיה בלילה הזה. היה כאן משהו שונה? תראי, בהחלט היו פה קודם כל תגבור גדול מאוד של צוותים שנערכנו מראש. בזמן הירי לעבר מדינת ישראל, אנחנו פה במשלט הארצי שלנו יכולים לראות ולהבין מה קורה, ובאמת כך זה נראה פה. היו פה המון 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 קריאות באותו זמן, ולשמחתנו אותם רגעים הסתיימו בסופו של דבר ללא שום נפגעי גוף.
תודה רבה לך, זקי אלר, דובר מד"א. כן, קרן, אז את שומעת כאן את תמונת המצב, הכוננות C של מגן דוד אדום עדיין נמשכת, עד שתהיה הערכת מצב שתשנה אותה. באשר לילדה, רק נסכם ונאמר, הילדה בת השבע מהפזורה הבדואית, עדיין לא בטוח שמדובר, הפציעה הקשה שלה היא חלק מהירותיים או פגיעה שקשורה לשיגורים שבוצעו לעבר ישראל. זה עדיין נבדק, אז חשוב לסייג את זה. כן, במצבה קשה מאוד, זה על פי העדכון האחרון שקיבלנו. אנחנו כמובן מאחלים להחלמה מהירה. דז גרינברג, כתבתנו, תודה רבה.